ועכשיו מוס גבינה קר, שכל בני המשפחה יאהבו. הראשון שהיה לנו בקונדיטוריה. עם השנים הוספנו לו טוויסטים מעניינים. ליאור פה איתי, מכין את הקישוט, בינתיים אני אעבוד על הבסיס. הרעיון, סוג של ביסקווי, סוג של רולדה, אותה אנחנו אופים, ולאחר מכן קורצים. מתחילים. 3 ביצים, 80 גרם סוכר, מהתחלה, מעט מלח, מקציפים כ-5 דקות עד לקבלת ציפה תפוחה ובהירה. שימו לב, הקציפה שלי נוזלית עדיין, בהירה. בכל זאת, הביצים מוקצפו בשלמותן. הרעיון? לא להקציף יותר מדי, עדיין יש לי בודי. קציפה בהירה בגלל החלמונים. ולקציפה הזאת אני מוסיף את הקמח. על מנת שהקציפה הזאת בסופו של דבר תישאר עם ווליום, גם לאחר האפייה, אני מקפל את הקמח, היות וזו כמות קטנה. קמח נכנס ישירות פנימה, קמח תופח. קמח תופח, קמח לבן, בשילוב חומרי הטבחה, מתאים לעוגות פחושות, לעוגיות. בכלל, מאוד שימושי בקונדיטוריה. עדיין אני שומר על הווליום, וכדי שהביסקווי שלי יישאר גם עסיסי, אני מוסיף מעט שמן. לא הרבה. ומקפל. תבנית. במקרה שלי נוח לי לעבוד תמיד עם נייר אפייה מתחת. כדי להצמיד אותו, גם פה, אני משתמש במעט מאוד בתרסיס השמן. מינימום שמן, מקסימום טעם. ונייר האפייה נצמד. ברגע שאני אעבוד בתוך התבנית עם הקציפה שלי, שוב, יהיה לי יותר נוח. כל הקציפה נכנסת פנימה, שימו לב. תנור שלי כבר חומם ל-160 מעלות. בדרך כלל, שאופים סוג כזה של קציפת ביצים עם מעט קמח, אופים בתבנית עגולה ואפייה יחסית ממושכת. לוקחת משהו כמו 30-40 דקות. האפייה היא עדיין בטמפרטורה של 160 מעלות, רק זמן העבודה, זמן האפייה, קצר יותר, משהו כמו 20 דקות. אם אני אפה יותר, כמובן אני אקבל מרקם מאוד מאוד יבש. הכי חשוב זה לראות גוון זהוב, גם אם זה לוקח כמה דקות פחות, להוציא את זה גם ב-15 דקות, זה עובד נהדר. 160 מעלות, לתנור. אני ממשיך עם מוס הגבינה. מוס הגבינה שלי מעט מעניין, מכיוון שהוא מכיל גם חלמונים, והחלמונים הלא בסופו של דבר לא עוברים שום תהליך של אפייה. לכן אני מוסיף את הסוכר לחלמונים, ושם על קלחת כמו סיר עדים כפול, כמו בנברי. פשוט יוצר סוג של זוויונה, מפסטר את החלמונים עם הסוכר, חשוב כל הזמן לערבב. מתי אני מפסיק? שהסוכר נמס, 2-3 דקות, תוך כדי ערבול. אין פה שום בעיה גם טיפה לעבוד יותר מהר, גם אם זה אומר טיפה להקציף. כל הרעיון הוא בסופו של דבר להמיס את הסוכר ולהעביר את החלמונים סוג של פיסטור. אחר כ-2-3 דקות, אני רואה כבר שהתערובת יותר בהירה, ואני מעביר את התערובת ישירות לקערת המיקסר. יד אחת אני פותח את המיקסר, יד אחת מכניס פנימה, מנקה את כל החומר שיש בקערה, ומקציף הקצפה של משהו כמו כ-5 דקות, עד קבלת מרקם תפוח ובהיר, מהירות בינונית גבוהה. לאחר כ-5 דקות, הקצפה שלי עדיין תהיה יחסית קטנה, בפחת הכמות. יש לי פה גם כמות יחסית קטנה של חלמונים, ואנחנו יודעים שחלמונים לא מקבלים נפח גדול מדי. הרעיון, בסופו של דבר, להגיע למרקם חלק. לתערובת הזאת אני מוסיף את הג'לטין. הפעם אני לקחתי חלב ואת האבקת ג'לטין, השריתי, ולאחר כ-10 דקות, רבע שעה, חיממתי, ואני מכניס פנימה לתערובת החלמונים. שוב, גם פה, כמו במוס שוקולד, גם במוס גבינה, הג'לטין עוזר לנו לייצב את המרקם של המוס. כמובן שהמרקם של המוס גבינה יהיה קר, הג'לטין יעשה את העבודה. זהו, זה החלמונים שלי
עם הג'לטין מוקצפים, ועכשיו אני עובר להקצפת השמנת. אני מכניס את השמנת מתוקה הקרה ישירות לקערת המיקסר. שמנת מתוקה, 50 גרם סוכר, וגבינת שמנת, מרקם קטיפתי, נוח לעבודה, בעלת אחוז שומן נמוך, למרות אחוזי השומן הצנועים, הטעם נפלא, אחרי שהכל בפנים, אני מקציף, למיקסר שלי יש מערכת הקצפה אוטומטית, אני מקציף את כל התערובת לקציפה הרצויה, פשוט, המיקסר יודע לעבוד, אוטומט, להקציף את החלבונים, להקציף את השמנת מתוקה למרקם הרצוי. זהו זה, המיקסר מסמן לי שהמסה כבר מוקצפת, זה בדיוק המרקם שאני רוצה. קציפה כמו של מרקם של יוגו. תמיד אפשר להשלים ולהקציף יותר. במקרה הזה, זה בדיוק השלב שאנחנו עוצרים גם בקונדיטוריה, שהמרקם מאוד מאוד רך, יחסית נוזלי, אבל עדיין עם בודי. עכשיו, יש לי את התערובת הזו, יש לי את התערובת שחיממנו והקצפנו יחד עם הג'לטין. וכרגע השוואת מרקמים, במידה וזה חם, מה שאני עושה, אני לוקח מעט מהשמנת מתוקה, לא יותר מדי. בכל זאת, יש לי פה ג'לטין. ולאחר מכן, כל התערובת הזאת נכנסת פנימה. וגם פה אני עובד ישירות בתוך הקערה, עם הטרפה. הרעיון, לעבוד מהר. מהר מאוד מקבלים שילוב של שני המרקמים, גם החם וגם הקר. גם התערובת של החלמונים, שהוא קצפה כמו זוויון, עם הג'לטין, וגם תערובת הגבינה שלי, כמובן, יחד עם השמנת מתוקה. אם יש לכם שאלה, כנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל, ואני אשמח לענות. ואם יש לכם מתכון מתוק במיוחד, שלחו אליי, ואולי תזכו בפרס. מתנת הסודות של זרובי. תנו לחושים להיפתח ולטעום את ההבדל. מתנת גרועה, פרזי טאץ', נפתחים בנגיעה, נסגרים בנגיעה, אהבה ממגע ראשון. מתנת השחר העולה, עופה את כל ההבדל. מתנת, משפחת ניו יורק מתרחבת עם גבינות 12% של גד. גד, תמיד מיוחד. הרכבה, הקציפה של הגבינה מוכנה, הרולדה שלנו, הביסקווי, יצא, ליאור כבר קרץ וטבל בסירופ, כל אחד מהם, ובחרתי כמובן את כוסות ההגשה שלי. אני אוהב כוסות רחבות יותר, נמוכות, כאלו שיש להם נוכחות. את התערובת של הגבינה אני מעביר למד ליטר, הרבה יותר נוח לעבוד בכוסות עם מד ליטר, או עם שק זילוף, אבל כשאתם עובדים בבית, סוג כזה של בלילה, קציפה, מוס, יחסית נוזלי, אין כמו לעבוד עם עד ליטר. יש לכם שליטה טובה יותר. אני מוזג ישירות לכוס. שליש גובה, ומסיים. עובר לבר. גם פה אני מזכיר לכם, אל תיבעלו שהמוס נוזלי, הג'לטין יעשה את העבודה, שהמוס גבינה יתקרר. אני מניח במרכז ומעט מסבב, גם פה אותו דבר. רצוי שהביסקווי יספק בסירופ. אנחנו מכינים את הסירופ בקונדיטוריה מסוכר ומים, תמיד היחסים של המים יותר גבוהים, כי זה רק לטבול את הביסקווי. אני לא צריך לשים את זה על גבי העוגה שיוצאת מאפייה. בדרך כלל היחסים הם 1 סוכר, 2 מים. אפשר לטבל כמובן בווניל, זסט לימון. שימו לב, אני לא מוזג עד למעלה, אני תמיד משאיר מקום לקישוט. מפה זה הולך לקירור, ומיד נקשט את המנה. לאחר צינון, המוס התייצב, הג'לטין עושה את העבודה כמו בכל מוס שהוא נוזלי, שאני מוזג אותו או לתבנית או לקוס. יש פה רוטב, במקרה הזה מחית של פרי, שילוב בין שניהם, תמיד מחית, יחד עם חתיכות של פרי, נותנים מרקם נפלא. זה אותו טוויסט שאמרתי בתחילת המתכון. אנחנו, שהתחלנו, עבדנו רק עם אחית של אוכמניות או דובדבנים, והיום אנחנו מחפשים, כמובן, טעמים אחרים. משתמשים תמיד במה שיש לנו, בפירות שיש לנו, פירות הטריים, הרבה יותר כיף לעבוד איתם. מחית מנגו מתוקה, אננס, גם כן מתוק. הרעיון של פרי, שהוא לא רק מחית, אלא גם חתיכות, עושה תהליך מאוד מאוד מיוחד ומשלים לי יופי. את המרקמים שאני מחפש. אפשר להוסיף קצת זסט לימון, תמיד זה מגביר את הטעמים, ונותן לנו בסופו של דבר גם את הפרשיות. בנוסף, עוד מרקם קטן אחד של ליאור הכין,
יש לי כאן שברי עוגיות, או בצק קרמבלס. אני טובל אותם בהפקת הסוכר, ומניח על כל אחד מן הכוסות, מן הקרמבלס. עוד מרקם נפלא, יש לי את הגבינה, יש לי את הפרי, כמובן יש לי את הביסקווי, ויש לי גם אותם קרמבלס, מעט הפקת סוכר, קצת מקפיץ את המנה, מתחבר נהדר לגבינה. בסופו של דבר, מוס גבינה בכוסות, אתם בבית תוכלו להכין אותו, כמובן גם בתבנית עגולה, כי הוא גם משפחתי. מוס הגבינה מוכן, ועכשיו לטעום.